מיטת יריב עמלה תוקפת את השער שמשמאל, מכבי קריית גת בצהוב תוקפת את השער שמימין. Yeah.
Ali, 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 ali
Oh,
אבל זה שזה רחוק לא רואים כל כך טוב. אבל בטלוויזיה רואים, גם אני חשבתי. אה, כן? טלוויזיה ראו לי. איפה הם? זה יצא. מי זה יצא? כן. לא מאמין לך. יצא לנו, אני עושה ככה. אז מה, אין? מרח כאילו, לא מאמין לך? ניסית? לא מאמין. אבל העמודים טיפה מפריעים. אז אני אומר, נראה לי איזה הפסקה. אם יהיה איזה משהו כזה, מצירה, תעבור לשם, העמודים... לא יודע, סעדה אמרה לי לבוא לפה. מה זה לבוא, להעלות להכין אמרה? כן. תמיד מוצרים משם. בסדר, בסדר. עכשיו, איך שתהיה הפסקה, מה שאתה... אז בלי זה מתאמר? נשאר על ה... לא, אני עושה לפרטים. מה? סול דחק מ-5 מטר. משהו כזה. כן. דור נכנס חזק למשחק. זה היה ברם לזה, לא? הגיע. עבודה מסיבית. טוב, רוס. עכשיו נגיד זום זה צריך? Come on.
עם הרגל קדימה. מה זה? שבר אותו. וואו. זה תמיד ידוע ששומר. זה המשחק הזה. דקה 22. מהגבוה? מספר 42. דניאל סלומון. תציע לפה יענו הקהל שיבוא לפה מה זה? יש ויש, אני לא יודע מה קטע לפעמים פותחים פה, לפעמים שם, לפעמים ביחד וואו